טוב, אז חברים, אני גללתי לי ברובלוקס, פתאום ראיתי את המשחק הזה, My Brain Restaurant, המסעדה של הבריינוטים שלי, לא כל כך הבנתי, אבל בוא ניכנס. אוקיי, אז נכנסת למשחק, בוא נוריד כמובן את זה בצד. אוקיי, אז מה אני עושה פה? קודם חברים, זה סרטון שיש לי בערוץ, וזה ערוץ חדש. פליז שימו סאב ולייק, כנראה אולי בעתיד אני אערוך גם סרטונים לכם. וכרגע זה סרטון ראשון, אז אני לא כל כך אערוך אותו. אז אוקיי, אז אני צריך לשים את הביצה פה. אוקיי. שים גם את השנייה בינתיים. ופה עכשיו אני יכול לפתוח. מה יצא לי? קפוצ'ינו סינו. יופי. תביא 5 לשנייה. זה טוב על ההתחלה לדעתי? לדעתכם? זה טוב? אוקיי. הבנתי מה עושים במשחק הזה. אתה מביא את האוכל שהם עושים. בוא נתח את הביצה, מה יצא? זה טום סרו. הוא גם סבבה. בוא נביא להם אוכל. וזה. חברים, אולי בעתיד אנחנו נפתח שעת דיסקורד ואולי נוציא אפילו משחקים, שתבינו. כרגע אין לנו הרבה זה, אז אנחנו מעדיפים לא עכשיו. בוא נביא לאנשים אוכל שיש לנו כסף. בוא נקנה בסייג עוד פעם. אוקיי, בוא נקנה בסייג. אולי נתחול האוכל. ובקיצר, טוב, בוא נעשה. וואי. יש פה גיפט למעלה. לא כל כך מכיר את רובלוקס, אבל ממש כן, לא שיחק עם משחקים כאלה. אבל אני שיחקתי שיחקתי פעם ברובלוקס. ואני לא הסתרקתי בגלל הטרנד של סטיל הבריינוט וזה. אני ממש שיחקתי פעם שרובלוקס בכלל משחקים את זה בקושי אנשים. ואפילו ברולסטאר לא היה טרנד שרובלוקס היה שיחקתי. כשאני שיחקתי אני לא זוכרת בכלל שהיה משהו שנקרא ברולסטאר. נראה לי הייתי בתקופה שבכלל לא היה ברולסטאר. שיחקתי. בוא נראה. חייב שיצא לי עוד כזה בגולד. זה יהיה מצוין אם יצא לי כזה בגולד. אני חייב כזה בגולד. יאללה, בוא נמשיך. נביא להם עוד אוכל כזה. יאללה, עוד ביצה בגולדן. בוא ניקח ונשים פה. וגם נשתפר במשחק עכשיו קצת. זה מביא 15 1. אז קפוצ'ינו רגיל מביא 5 וטום סעור 1.5. אז בואו נראה מה יצא לנו בבקשה קפוצ'ינו. לא, זה טום סעור. הגיעו למקס כל האנשים פה. כמה ארוחות לזזל. מה זה? זה האג הזאת. זה האג יותר טובה. סבבה. זה עכשיו האג פסיכית. כי פעם שיחקתי במשחק שקוראים לו, איך קראו לו? My Singing Brainrot קראו לזה, וזה היה הביצה בין הכי טובות שם במשחק הזה. יאללה. נפתח. לי לרלה. What the fuck? 55? מה אני רואה? מלא. אז בכל זה יהיה מצוין. יאללה, בואו קחו את הרוחות. בואו נקנה את עוד פעם ביצה כזאת ונשים פה. יאללה. ואם זה כבר סרטון הראשון שלי, אז אני רוצה לשאול אתם שאלה. אתם רוצים סרטונים שהם 10 דקות, 15 דקות או 20 דקות? כי מעבר אני
פחות 10, תכתבו לי בתגובות מה אתם מעדיפים, 10 דקות, 15 דקות, 20 דקות, ומי שיהיה, התגובות שיהיה הכי הרבה, אז זה מה שנעשה פשוט. כי כרגע זה לא יהיה סרטון כל כך ארוך, כי זה סרטון ראשון, וזה. וגם עכשיו זה 9 בלילה, ואין לי כוח עכשיו להקליט. 9 בלילה עכשיו אצלי, ואין לי כל כך כוח להקליט. כאילו, תסתכלו, 9 בלילה. ואין לי כוח עכשיו להקליט, אבל אני אעשה את זה בשבילכם, אז תעריכו. ואם מישהו שואל מה זה הסקין הזה, גם אני יודע, אני לא כל כך... זה סקין בעיקר טרולרים. יש הרבה טרולרים, קראו לי. ותגיבו גם בתגובות מי שרוצה איזה משחקים שאני אשחק. אני יכול לשחק בכל משחק שאתם כותבים לי. עכשיו הבנתי, לא לוקחים בעצמי, צריך לעמוד פה. לא, עכשיו אומרים לי שאני צריך לעמוד. ואז זה $100 מישהו לקח פה קודם, משהו $100. $20, $19, 27, יאללה, נגמר לנו ביחד שנייה. אז יש לנו עוד אוכל להביא להם. בואו נפתח בינתיים את הפיצה פה. יצא לי עוד לילה. אני לכם את כל האוכל פה. עכשיו אני אעבוד שזה. טוב, אז חברים, זה היה פרק 1 לסרטון. אם אתם רוצים שאני אמשיך את המשחק הזה, תכתבו בתגובות. ויאללה, ביי, מקווה שנהנתם.